בואי סטייסי. שלום. אחרי אתמול שהתפוצץ לנו הראש מחידון התנ"ך הזה, אמרנו חייבים קצת בריכה, משהו פנן, לעשות בטן גב עם השמן גזר שלי. משקפי שמש, חנונים בצד בצל כזה, אז הם לא מפריעים לנו. זה כמו kid in a candy store, אבל become candy, יש עדיין. כנראה שאני אלרגי לבחורות בביקיני. אני לא כל כך מתלהב מבגדי ים, גם לא ביקיני וגם לא בגד ים שלם. בגד ים נתפס אצלי כמו צנזורה כזאת. למרות שזה היה שנייה עד שהצלתי אותה, אבל בשנייה הזאת ראיתי את החיים שלי בלי סטייסי וזה היה נורא. וואי, הרגשתי כמו משמע המפרץ עכשיו. התחלתי לבכות. סטייסי קטנה. סטייסי היא התינוקת הקטנה שלי.